את יום האיידס העולמי, שאנחנו מדברים בזמן האחרון, בשנתיים האחרונות בעיקר, על מגפת הקורונה כמובן, אבל האיידס היה כאן אחת המגפות, אחד הווירוסים הראשונים שבאמת עוררו את ההד הזה בעידן המודרני כמובן, העידן שמסוכר יותר, וזה השתנה, וזה השתנה מאוד גם מבחינת הסיכור, גם מבחינת התחלואה, גם מבחינת הפתרונות שיש לנשאים החל משנות ה-90, שאז אם היו מגלים שאתה נשא, העולם שלך באמת היה מתהפך, אז היום הדברים קצת שונים. איתנו דוקטור גל וגנר קולסקו, מנהל מרפאת גן מאיר ויושב ראש החברה לרפואת להט"ב בהסתדרות הרפואית, ורן יוגב, שהוא נשא HIV. שלום לכם. שלום. שלום. טוב, דוקטור וגנר קולסקו, נתחיל איתך. בעצם 40 שנה לגילוי האיידס, 4 עשורים של תהפוכות, כשבשני העשורים הראשונים זה נראה אחרת לגמרי, אבל עכשיו דברים קצת כן משתנים. נכון, האמת שזה אחד התחומים ברפואה שעשו את פריצות הדרך הכי מדהימות שקיימות, שקרו, ממחלה מגפה בעצם עולמית עם מאות אלפים ומיליוני אנשים שמתו, מחלה סופנית, שאנחנו כולם זוכרים את התמונות משנות ה-80 וה-90 של אנשים בבתי חולים, בהוספיסים, בעצם מחלה בלי מרפא. אנחנו נמצאים היום בעידן שבו אנשים שנושאים את הנגיף, מי שחי עם הנגיף, חי עם הנגיף. בעצם זה כבר לא גזר דין מוות, אפשר לקחת תרופה, לרוב זה יהיה כדור אחד קטן שלוקחים פעם ביום, וחיים איתו באורח חיים כמעט זהה לחלוטין לכל בן אדם אחר. יש יותר שכיחות של בעיות רפואיות אמנם, אבל סך הכל איכות חיים גבוהה מאוד, ואולי נשארנו עם המצוקה הכי גדולה שקשורה ב-HIV, שזה הסטיגמה החברתית ופחות הרפואי. שזה נכון, וגם עדיין משתנה, כמובן לא בקצב שהרפואה משתנה, אבל גם מעט משתנה. בוא נדבר רגע על הנתונים, על המודעות. כולנו זוכרים את הקמפיינים הגדולים של שנות ה-90, זה כבר לא שם, אבל המודעות כן מתרחשת, ובכל זאת, בממוצע בישראל מתגלה נשא אחד ביום, נכון? נכון, אנחנו למרות טכניקות וטקטיקות מניעה מדהימות שקיימות כיום בעולם הרפואה, לצערנו עדיין אנשים נדבקים ב-HIV, ועדיין לא מעט אנשים. אנחנו לא רואים ירידה מאוד משמעותית בהדבקות החדשות, למרות ש... בעצם זה מחלה ש... או מצב שאפשר למנוע אותו די בקלות. אחת מפריצות הדרך אולי הכי מדהימות שהיו, זה שקשורות בטיפול, זה אנחנו יודעים שהיום גם מי שחי עם הנגיף, בהנחה שהוא לוקח טיפול, סיכוי אדיר שהווירוס, הנגיף, יגיע בדמו לרמה שהיא לא מזוהה, אנחנו קוראים זה undetectable. אנחנו יודעים היום ש... מישהו עם HIV שמטופל תרופתית לא יכול, אי אפשר להידבק ממנו. בעצם אם פעם אנשים היום מפחדים לחבק, מפחדים לנשק, שלא לדבר על יחסי מין, היום אנחנו יודעים בוודאות של 100% שאנשים מטופלים תרופתית לא ניתן להידבק מהם, ולכן בעצם טקטיקת המניעה היא טובה ביותר, היא לזהות ולאתר את כל מי שחי עם הנגיף, לטפל, וככה לא ידבקו אנשים. הקושי הוא שיש לא מעט אנשים שלא הולכים להיבדק, וברגע שאתה לא נבדק, אתה לא יודע את המצב שלך, ואי אפשר לטפל בך. כן, טוב, בוא נצרף לנו שיחה את רן יוגב. 9 שנים בעצם עברו עליך מאז הגילוי הזה, שאתה נשא. זה דבר אחד לחיות עם זה ולספר לסביבה, וזה דבר אחר לצאת עם זה בגלוי, למרות הסטריאוטיפים שעדיין קיימים, הסטיגמות החברתיות. איך בעצם החלטת לעשות את זה, לצאת מארון הנשאות? אצלי ההחלטה בנושא הזה הייתה מאוד ברורה, שאני לא מסתיר את זה. בתקופת הגילוי גם גרתי בדירה עם שותפים. מה שעזר לזה ככה לצאת, שהחלטתי שאני לא מסתיר, גם את תחילת הנשאות שלי התחלתי עם acute infection, בעצם המחלה שמתפתחת, החולי הראשוני, היה מאוד מאוד, מאוד משמעותי, והייתי מאוד מאוד חולה בהתחלה. ככה שזה גרם לי להחליט שהסביבה הקרובה שלי חייבת לדעת מה עבר עליי ומה עובר עליי. אז בוא נדבר באמת על עדיין הקושי הזה, הסביבה הקרובה מקבלת, מחבקת,
בסביבה כן. קצת יותר רחוקה, אני מניחה שיש קשיים, אפילו ברמת ה... אני לא יודע, תספר לי אתה על חוויות שלך שהרגשת שזה פוגע בך. יש קשיים, אני למזלי, אני חייב לציין שזה 100% המזל שלי האישי, שהסביבה הישירה שלי באמת מאוד מכילה ומאוד תומכת ומאוד מקבלת, ואין לי איזשהו בעיות בלצאת עם הנשאות שלי מהארון הזה, אבל כן נתקלתי בחברים שלי שסיפרו לי על זה שאנשים ששמעו את השם שלי ויודעים שאני נשא ודברים ככה עלו. התברכתי בחברים נהדרים שמגנים עליי ועל השם שלי ודואגים לי, ולאחרונה גם היה לי איזשהו מקרה שהוא בעקבות הנשאות לגבי טיפול הסרת שיער בלייזר, והדבר נמצא כרגע בטיפול. זאת אומרת, מה, לא הסכימו לבצע לך את הטיפול הזה כי במידע הרפואי שלך... לא הסכימו להמשיך בטיפולי הלייזר, זה כרגע משהו שהוא נמצא בטיפול, צופים לזה עתיד יותר טוב. כן, טוב, אז יש הבדל, אבל לא ידעתי 180 מעלות, אבל 170 אני חושבת שנוכל לחתום. רן, תודה, ותודה רבה גם לך, דוקטור גל וגנר קולסקו, תודה. תודה, תודה רבה.